שלום, אני שמחה להזמין את כולכם, תלמידים, מורים, הורים, אנשי אקדמיה, תעשייה, צבא, ממשלה, רשויות מקומיות, כולכם מוזמנים להצטרף להאקתון אלברט איינשטיין לחדשנות בחינוך לחוסן לאומי. בשנה שעברה יצרנו הישגים מאוד יפים, מיזמים שהוכיחו את עצמם, בין היתר בעקבות ההאקתון קמה המכללה לחדשנות ויזמות בצה"ל, גם מיזם מאוד מרגש של תלמידים עם מורים והורים שיזמו הקמה של תנועה של צעירים שמלמדים טכנולוגיה את המבוגרים, ועוד מיזמים רבים אחרים. השנה גם אנחנו מחכים להשתתפות ערנית של כולכם. הכל יקרה בזום, כולם יכולים להשתתף, פריפריה ומרכז. אפשר להירשם כאן באתר הזה. להתראות.